בואו תראו את המיתוג שעשינו לחומוס יונתן. לקוח בא אליי, אמר לי, תקשיב, נולד לי ילד, קוראים לו יונתן, אני רוצה להפוך את המקום ולקרוא למקום חומוס יונתן. אמרתי לו, בכיף, מזל טוב. התחלתי לעשות את כל הלוגו, מיתוג, צבעים, מרץ', כל מה שהוא היה צריך בשביל המסעדה, והתחלנו להתקין. שילוט, מדבקות, קאפות, כל מה שהיה צריך בשביל לעשות מהפך למקום. והאמת שזה עבד. המקום עבר מהפך מטורף. עם כל הטכנולוגיה של היום, הצלחנו לייצר שיר מטורף ב-AI. בואו תשמעו. כל מתגלגל, כולם סביב צלחת החגיגה. חומוס יונתן זה כמו אגדה. חומוס יונתן זה תמיד נכון. על הלב עושה חגיגה במקום. כל החברים מסובבים את הצלחת, כל ביס קטן זה טעם מיוחד. אם אהבתם, אבל באמת אהבתם, אל תשכחו להגיב.